Tov, everyone. Let me invite you, if you are using the blue Shalom Siddur, we're beginning on page 1. If you're using the red Lev Shalem, we're on page 289. And we're going to begin the afternoon service with Ashrei. אשרי יושבי ביתך, עודד לא חסר, שם שככה לא שם שדוני אלוהיו, וכלל לדוד. תהילת אדוני ידע בפיו ולכל בשר שם קודשו לעולם ועד, ואנחנו נברך ימיתה ויד עולם, הללויה. We rise as able for Chatzikadi. Amen. אלמה דברה קרותי וימליך מלכותי בהיכון ובמכון ובחיל כל בית ישראל בגלה בזמן קריב ואמרו אמן. אמן. יהי שמי רבו לעולם לעולמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה לשם לקודשה בריחו. ואלה מכל ברכתה בשירתה תשבחתה ונחמתה למירן בעלמה ואמרו אמן. We'll begin the Amida with a Hecha Kedusha, page 3 in Siddur Sim Shalom, page 291 in Lev Shalem. After the Kedusha, we recite the Amidah in its entirety in private prayer. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, אלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה רחל ואלוהי לאה, האל הגדול הגיבור והנורא, עליון, גומל חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות, ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה, מלך עוזר ופוקד ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם ופוקד שרה, אמן. אתה גיבור עולם אדוני מחי מתים, אתה רב להושיע, משיב הרוח ומוריד הגשם, מכלכל חיים בחסד, מחי מתים ורחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים מתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר, מי כמוך בעל גבורות ומדומה לך, מלך ממיד ומהם מצמיח ישוע, ונאמן אתה לחיות מתים, ברוך אתה אדוני, ברוך שמו, מחיי המתים. אמן. נקווה שמולם שמע ושמות ושמם, כרזה, כרזה ויאמר. נקדש את שמך בעולם כשם שמקדישים אותו בשמי מרום, כך כתוב לנביאך וכרזה אל זה ויאמר קדוש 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 אדוני צבאות מלך הארץ כבודו, קדוש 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 אדוני צבאות מלך הארץ כבודו לעומתם, ברוך יאמרו ברוך כבוד אדוני ממקומו, ברוך כבוד אדוני ממקומו, דברי קודשך כתוב לאמור ימלוך אדוני לעולם להייך ציון לדור ודור, הללויה. ימלוך אדוני לעולם אלוהי ציון לדור ודור, הללויה. לדור ודור נגיד לך לנצח נצחים, קדושתך נקדיש, בשבחה אלוהינו מפינו לא ימוש עולם ועד, כמלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני ברוך שמו, האל הקדוש. אמן.
We continue with Kaddish Shalem. יתגדל וקדש מרבה. Amen. ועלמא דברי הקהילותי והמלך מלכותי בחיי כהן ומכון, ובחיי דכל בית ישראל בעלה בזמן קריב ואמרו אמן. Amen. Yehei Shmeira V'Barach La'Olam L'Miyamaya. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה. Brichu. וריחו לאלה מכל חטא ושלטת שבהתה ונחמת אדמירם בעלמא ואמרו אמן. Amen. וקבל צלות כהן וברכות לכל ישראל כמוהן לבישמעיה ואמרו אמן. Amen. יהי שלום עליו מן שמיים וכם עלינו וכל ישראל ואמרו אמן. Amen. יעשה שלום עם רומיו ויעשה שלום עלינו וכל ישראל ואמרו אמן. Amen. עלינו לשבח אדון הכל. אנחנו קוראים ושבים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שכבוד ושמיים. על כן יקבל לך אדוני אלוהים לראות מהרה ותפארת ושכל. כי המלכות שלך היא עולמת ימלוך בכבוד, ככתוב בתורתך אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. Kaddish Yatom, Mourner's Kaddish. Yitgadal v'yitgadash Shemei Rabbah. Amen. Bialma divra kirute v'yamlich malchute. B'chai echon u'v'yom echon u'v'chai d'chol Beit Israel. Bagala u'vizman kari v'imru Amen. Amen. Yehei Shmei Rabba Mevarach La'olam Lo Me'amaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yitadar v'yitale v'yitalal shmei kudsha brichu le'ela min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechamata da'amiran bi'alma v'imru amen. Amen. Yehei shlama rabba min shemaya v'chaim aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Amen. Oseh shalom imromav, hu ya'aseh shalom, aleinu v'al kol Yisrael v'imru, amen. Amen. Okay, Chaverim, we return now we turn now to page 14 in Sidur Sim Shalom, page 10 in Lev Shalem. It is customary for mourners to step out for the beginning of Kabbalat Shabbat, to be called back in right after Lecha Dodi. ידיד נפש הרחמן, משוך עבדך אל רצונך, ירוץ עבדך כמו הים, ישתחווה מול חדרך, ירב לו ידידותך, מנופץ ובכל טעם. אדוני זיו העולם, נפשי חולת אהבתך, אנא אל נערפה נעלה, והרוק לך נועם זיווך, אז תתחזק ותתרפא, והייתה לך שפחת עולם. ותיקהמו רחמך, וחוס נעל בין אוהבך, כי זה כמה נכסוף, לראות בתפארת עוזך, אנא אלי מחמד ליבי, הושענה ואל תתעלם. יגאלנך ופרוס חביב עלי,
את סוכת שלומך, תאיר ארץ מכבודך, נגילה ונשמחה בך, מהר אחוף כי במועד, בכונני כימי עולם. ירה לה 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 לה, ירה לה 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 לה, ירה לה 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 לה, ירה לה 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 לה, ירה לה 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 לה, ירה לה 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 לה, ירה לה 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 לה, ירה לה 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 לה, ירה לה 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 לה, ירה לה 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 לה, ירה לה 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 לה, ירה לה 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 לה. לכו נרננה לאדוני, נריע לצור אישנו, נקדמה פניו בתודה, בזמירות נריע לו, יהל גדול אדוני, ומלך גדול על כל אלוהים, אשר בידו מחקרי הארץ, ותועפות הרים לו. Let us go and sing to Adonai. Let us trumpet praise to our protector. Filled with thanks, let us greet God, raising our voice in song. Great is Adonai, a greater sovereign than all other deities. God's hands formed the earth's deep. Mountain crests too are God's work. The sea is God's, for God made it. Dry land was fashioned by God's hands. Come, then, let us bow and kneel. Let us bend our knees in the presence of Adonai who formed us. 40 שנה כות בדור, ואומר עם טועה לבבהם, והם לא ידעו דרכי, אשר נשבעתי באפי, אם יבואו אל מנוחתי. שירו לאדוני, שיר שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני, שיר שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני, ברכו שמו, בסרו מיום ליום ישועתו, שירו לאדוני, ברכו שמו, בסרו מיום ליום ישועתו. ספרו לכם חודר בכל המינים נבואת אהבתי גדול נעם לעמוד ונור כי כל עליהם ורנאי שמיים עשה הוד ונעם לעמוד ונבן הבן משפחות עמים הבן כבוד בראש הבן כבוד שלומי ועבוד אהבתי כל דבר בה יסלוח את המדרגה יעלו סדר בכל שבת קיבל הזמן ישפוט הבל בצדק לעמים באמונתו. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים ותגל הארץ. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים ותגל הארץ. יירם הים, יירם הים, יירם הים ומלוא. יירם הים, יירם הים, יירם הים ומלוא. יעלו שדי, יעלו שדי, יעלו שדי וכל אשר בו. אז ירננו, אז ירננו, אז ירננו כל עצי יד לפני אדוני, כי בא לשפוט הארץ, ישפוט אבל בצדק ועמים באמונתו. Adonai reigns, let the earth be glad, the many distant lands rejoice. Clouds and thick darkness surround the divine. Righteousness and justice secure God's throne. Fire goes before God, consuming besiegers round about. Flashes of lightning illumine the land. The earth watches and trembles.
Mountains melt like wax at the approach of Adonai, at the approach of the Master of all the earth. The heavens tell of God's righteousness, and all the nations see God's glory. You, Adonai, are above all that is earthly, exalted over all that is worshipped as divine. Light is sown for the righteous, and joy for the upright. Rejoice in Adonai, you righteous people, and thank God as you pronounce the divine holy name. Mohabe Adonai, Sinora, Somena Shokhasida, Miyad Hashem Yatzilem, Or Zaru Al Tzadik, Kuli Shelev Simecha, Simchu Tzadikim Badonai, Vehodu Lezecher Kodsho. מזמור שירו לאדוני, שיר חדש כי נפלאות עשה הושיע לו, ימינו וזרוע קודשו, הודיע אדוני ישועתו לעיני הגויים, גילה צדקתו, זכר חסדו באמונתו לבית ישראל, ראו כל נפשי הארץ את ישועת אלוהינו, איי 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 הריעו לאדוני כל הארץ, מצפו ורננו וזמרו, זמרו לאדוני בכינור בכינור בכל זמרה בחצוצרות בכל שופר, הריעו לפני המלך אדוני ירם היה ולא תבל ויושבה, איי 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 נערות ימחה יחד הרים ירננו לפני אדוני כי בא לשפוט הארץ, לשפוט תבל בצדק ועמים במשרים. Lai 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 la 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 la. Adonai reigns, nations tremble. The one enthroned amidst the Kruvim makes the world quake. Adonai is great in Zion above all nations. They shall acknowledge your name, saying, Great, awe-inspiring, Holy One. A sovereign strength lies in the love of justice, and you forge the paths of truth, judging Jacob righteously and justly. Exalt Adonai our God, bow down before God the Holy One. Moses and Aaron among God's priests, and Samuel amongst those who called upon the divine name. They called to you, and you answered them. You spoke to them from amidst the cloud. They kept your covenant and the laws you gave them. Exalt Adonai our God, and bow down at God's holy mountain, for Adonai our God is holy. אדוני אלוהינו אתה ניתם אל נושא היית להם ונוקם על עלילותם, רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו לך קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. We rise as able and continue page 20 in Sidur Sim Shalom, 21 in Lev Shalem, Mizmor LeDavid. מזמור לדוד, הבו לאדוני בנעים, הבו לאדוני כבוד בעוז, הבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בחדרת קודש, כל אדוני על המים, אל הכבוד, הרים אדוני על מים, על מים, על מים רבים, על מים, על מים, על מים רבים, כל אדוני בכוח, כל אדוני כל אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את הזרעון, ויקידם כמו עגל לבנון וסיריון, כמו בן רמים, כמו
אדוני חוצב להבוטש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יכולל חיילות, ויחסוב יערות, ובהחצלו כולו בכבוד, כולו מרכבות, כולו מרכבות, אדוני למד מול ישב, וישב אדוני מלך העולם, אדוני עוז ועמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. You may be seated as we continue with Lecha Dodi. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. שמור בזכור בדיבורך תשמיענו, אל המיוחד אדוני אחד ושמו אחד, ושמו לתפארת ולתפילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו בנך, כי מקורך ברכה מראש מקדם, נשוך סוף מעשה במחשבה תחילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. מקדש מלך עיר מלוכה, קום יצא מתוך הפקר אבק שבט בעמק הבכה, והוא יחמול עלייך חמלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. תתנערי מעפר קום מלבשי, בגדי תפארתך מעל יד בן ישי, בית הלך מקרבה אל נפשי גאה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. התעוררי כי באורך, קומי אורי אורי אורי, התדברי כבוד אדוני עלייך נגלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לא תבושי ולא תקלמי מה, שתוכחי ומתמי בה. בך יחכסו עניי עמי בני בנתה, עירתי לו. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. והיו למשיסה שוסייך, ורחקו כל מבלייך. יסיס עלייך אלוהיך, כמשוש חתן על כלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי, ואת אדוני תריצי. על יד איש בן פרצי, ונשמחה ונגילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. בואי ושלום עטרת בלם, דם בשמחה ובצהלה. תוך אמוני עם סגולה, בואי חלה, בואי חלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. Chavirim, before you sit, we're going to invite the Avelim, the mourners, to join us, and I'll invite you to join together with me as we offer them the traditional prayer of comfort and consolation as they mourn for their mother, Esther Masri.
Esther bat Moshe v'Mazel. Hamakom yinachem etchem betoch sha'ar avele Tzion v'Yerushalayim. May the divine comfort you along with all the other mourners of Zion and Jerusalem. Amen. Amen. We may all be seated as we continue with Mizmor Shir Liyom HaShabbat. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון, להגיד בבוקר חסדך, ואמונתך בלילות, עלי עשור ועלי נבל, עלי היגיון בחינות. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. כי שימחתני אדוני בפועלך, במעשה תרנן, מה גדלו מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר שמך עליון, ולזמר לשמך עליון. A psalm, the song of the day of Shabbat. It is good to thank you, Adonai, and sing to your name most high, to proclaim your love at daybreak, your faithfulness each night. Finger the lute, pluck the harp, let the sound of the lyre rise up. You gladden me with your deeds, Adonai, and I shall sing of your handiwork. How wonderful are your works, Adonai, how subtle your designs. The righteous flourish like the date palm, thrive like a cedar in Lebanon. Planted in the house of Adonai, they flourish in our God's courtyards. In old age they remain fruitful, still fresh and bountiful, proclaiming, Adonai is upright, my rock in whom there is no flaw. צדיק אתה מה יפרח כרס, בלבנון יזכה שתולים בבית אדוני בחצרות אלוהינו יפריחו עוד ינובון בשיבה דשנים ורעננים יהיו לך גיד כי ישר אדוני צורי ולא עוולה תבוא. אדוני מלאך גאות לבש אדוני עוזי תזר אף תיקון תבל בתימות נכון כי שכה מאז מעולם אתה נשאו נערות אדוני נשאו נערות קולם יישאו נערות אוכיים מקולות מים רבים אדירים משברי ים אדיר במרום
אדוני, עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נאווה קודש, אדוני לאורך ימים. נשאו נהרות אדוני, נשאו נהרות קולם, יישאו נהרות דוח ים, מקולות מים רבים, נדירים משברי ים, אדיר במרום אדוני, עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נאווה קודש, אדוני לאורך ימים. On page 24 in Sidur Sim Shalom, page 30 in Leiv Shalem, we continue with Kaddish Yatom for mourners and those observing Yortzeit. Yitgaral v'yitgarash shmei Rabbah. Amen. Yalma divra kirutei v'yamlich malchutei. B'chayechon v'yomechon uv'chayedecho Beit Israel. Ba'agala uv'yizman kari v'imru. Amen. Amen. Yehei shmei Rabba mevarach la'alam la'me'amaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yitadar v'yitalev v'yitalal shmei dekudsha brichu le'ela min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechemata da'amiran b'yalma v'imru amen. Amen. Yehei shlama Rabba min shemaya v'chaim aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Amen. Oseh shalom bimromav, hu yaseh shalom, aleinu v'al kol Yisrael v'imru. Amen. Amen. Chaverim, you may be seated. We have a precious few minutes before it will be time for candlelighting. And by next week, we won't even have this luxury, and we'll begin doing live streams exclusively for Kabbalat Shabbat. But for this one Shabbat, we have one last opportunity to pray together and to study together. And this week, part of our Torah reading, generally the part that most people gloss over, and if they don't gloss over, their eyes tend to glaze over, because it is an entire chapter plus of genealogies. It starts with Adam and takes us all the way to Noah, and there's a basic formula. So-and-so lived X number of years, and then he began to, with his spouse, have children, and after producing a bunch of children, lived for X number of years, in the biblical case, a very long number of years, and then the person dies, and then we hear about that person's son, and that one, all the 10 generations from Adam all the way to Noah. It doesn't make for exciting reading unless you pay very, very close attention to the little changes that take place along the way. But the thing that I was struck by this year as I was flipping through different Chumashim is the disagreement about how to translate a very basic Hebrew word. The text in chapter 5 begins, Zeh Sefer Toldot Adam. All right, this is according to one tradition, this is the record of Adam's line. Right? This is the genealogy that goes from Adam to Noah. Another translates the same word, Toldot. These are the descendants of Adam, and
Another one, these are the generations of Adam, all of which sort of try to capture the idea that there's some element of continuity that goes from father to son, from parent to child, and yet all of those seem to not completely do it because it's very structural. And then I came across one very intriguing translation, which I think captures the essence of what the text here is trying to tell us. Right? And it says, the translator says, this is the legacy of Adam. Emphasizing the idea that from one generation to the next, we have this wonderful ability to impact on the future. That Adam's legacy passes not just to his children, but to his grandchildren and his great-grandchildren and his great-great-grandchildren, such that we continue to talk about Adam in the present, even though it is very, very distant and removed from the time of Adam himself. And so I think there's a very powerful message for us here, which is the incredible opportunity that we have to create a legacy that will not only outlive us, but that can reach deep into the future generations of our family and perpetuate not only our lives and our memories, but really the important aspects of what we stood for and what we believed in. Chaverim, with that, let me invite you to turn to page 27 in Sidur Sim Shalom, page 38 in Lev Shalem. We rise and join together for Kaddish D'Rabbanan. Yitgadal v'yitgadash Shemei Rabbah. Amen. V'yalma divra kirutei v'yamlich malchutei. B'chayechon u'v'yomechon u'v'chayedecho Beit Israel. Ba'agala uvizman kari v'imru amen. Amen. Yehei shmei rabba mevarach la'alam u'lame'amaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnasei. V'yitadar v'yitale v'yitalal shmei kudsha brichu. La'ela min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechemata. Da'amiran bi'alma v'imru amen. Amen. Al Yisrael ve'al Rabbanan ve'al Talmidehon Yal kol Talmidehon Yal kol man daskin bioraita Diva atra hadain v'diva chol atar v'atar Yehei lahon alachon shlama rabba China v'chizda v'rachamin V'chain arichin umzona revicha Uforkana min karam avahon devishmaya v'imru amen. Amen. Yehei shlama rabba min shemaya v'chaim tovim aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Amen. Poseh shalom imromav hu barachamav ya'aseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Chaverim, you may be seated. I'll ask the Chazan to bring our service to a close with Shalom Aleichem. Shalom Aleichem, Malachei Asharet, Malachei Elyon. Melech Malchei HaMalachim HaKadosh Baruch Hu. Boachem leshalom, Malachei Ashalom, Malachei Elyon. Melech Malchei HaMalachim HaKadosh Baruch Hu. Barchuni leshalom, Malachei Ashalom, Malachei Elyon. Melech Malchei HaMalachim HaKadosh Baruch Hu. Tzedchem leshalom, Malachei Ashalom, Malachei Elyon.
המלאכים הקדוש ברוך. Shabbat Shalom Vorach. Good Shabbos, everyone. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Bye. Shabbat Shalom, everyone. Shabbat Shalom.